אני רוצה לעשות ניסוי בלייב, מה שנקרא לתעד את זה, כי מה שמסתבר זה שהקו האתאיסטי יש להם מנהלים שהם פשוט מאוד מוחקים תגובות שבאמת עונות לעניין, הם פשוט מוחקים את התגובות האלה באופן ידני. מסתבר כי ממש עשיתי פה שיחה עם איזשהו מישהו והם השאירו רק חלק מהתגובות והשאירו אותו בסוף כאילו לא עניתי לו. ועניתי לו על זה והוא בסוף לא ענה לי, וזה לא משנה, פשוט מחקו את התגובות האלה. אז מסתבר שהקו האתאיסטי לא באמת מחפש את האמת, אלא הם פשוט מנסים להכניס לאנשים ספקות. אז אני רוצה לכתוב לו פה את התשובה בלייב מתועד. ברגע שימחקו את זה אני אצלם מחדש ואני אראה לכם שהתגובה שלי פשוט נמחקה. אז בואו תראו, התשובה לזה היא מאוד פשוטה, היא גם קצרה, אני יכול לתעד את זה. הוא שאל, מה זה תיאוריית היצירה? המדע לא אומר בכלל שהיקום נוצר, איך יכול להיות תיאוריית היצירה? אז התשובה לזה, שמוכרח גם המדע, מוכרח להודות שיש תיאוריית יצירה. מכיוון שאם העבר הוא אין סופי, אז אין לעבר סוף, ולכן בחיים לא תגיע אל ההווה. אז מוכרח להיות לעבר סוף, כלומר מוכרח להיות נקודת התחלה ליקום, ואז אתה תשאל מה הסיבה של נקודת ההתחלה, כי הרי לכל דבר יש סיבה, והסיבה היא הבורא. רק נדגים שלכל דבר יש סיבה בכמה דוגמאות. הסיבה של האור ביום השמש, סיבה של התגובה הזאת היא אני ואתה והמערכת המחשובית שמאפשרים את התגובה הזו, וכן על זה הדרך כל דבר נשבע במוצא. זהו, בוא נשמור את זה. ואני אומר לכם כבר עכשיו שהתשובות האלה הולכות להימחק, ואם הם ימחקו אני אצלם שוב פעם מחדש. מדובר בקו האתאיסטי עונה 5 פרק 14. היה לי עוד תשובות שכתבתי להם בפרקים אחרים והם פשוט מאוד מחקו אותם. יש להם גם מסננים אוטומטיים שאם אתה שם קישור הם פשוט מוחקים לך את התגובה עם הקישור, לא משנה לאן אתה מקשר, גם אם אתה מקשר לסרטון תגובה בתוך יוטיוב זה פשוט מאוד נמחק. ו... יש להם גם סינון מכוון שהם פשוט עוברים על תגובות ומשאירים אותם בספק. כאן למשל כתבתי אי אפשר להתקל באינסוף כמותי, ולכן השאלה מה יקרה אם נתקל באינסוף היא שאלה לא רלוונטית. המציאות מוגבלת בנפח, כמו שניתן לראות, לכל חומר יש גבול גופי. אז לוגית אין דבר כזה אינסוף במציאות, לא אינסוף כמותי ולא כלום. זה רק מונח תיאורטי שניתן לייחס אליו משפטים מיותרים, או לטעון שהוא לא קיים בהווה, אלא ימשיך להתקיים בעתיד לעבר אינסוף. אז הוא אמר, כפי שניתן לראות, אנחנו לא יודעים אם היקום אינסופי או לא. לו תשובה מחדש, למרות שאני יודע שהם ימחקו אותה, כי אני רוצה שזה יהיה מתועד. אם ימחקו גם את התגובה הזאת, שיהיה תיעוד לעניין הזה. ואני הסברתי ומחקו את תגובותיי, מחקו חלק מתגובותיי על מנת שישאר ספק. לוגיקה מאוד מתוחכמת וקטנונית, אני לא מבין למה שתפקדו מהאמת. חשוב היא שהמציאות מכילה את הכל באופן חומרי, כי אנחנו נמצאים במציאות חומרית, ולכן לכל דבר מוכרח להיות גבול פיזי. לא ייתכן הווה עם אינסוף כמותי. אני הסברתי את גישתי.
תפקיד, וכל עוד שאתה לא תעלה שברה, למה שאחשוב שיש אפשרות אחרת, אני לא אקח ברצינות את האפשרות האחרת. כלומר, אם לא תציג טיעון שמסביר למה שאחשוב שיש אינסוף בהווה, אני לא אשתכנע. זהו, בוא נשלח את זה, תראו שזה מתפרסם, התפרסם התגובה, ועכשיו יש לנו שתי תגובות לראות אם הם מחקו אותם. כי אני הדגמתי למה מוכרח להיות סוף. אנחנו רואים שכל גוף יש לו גבולות, אנחנו נמצאים במציאות חומרית, והמציאות חייבת להכיל את החומר הזה, אז הכל חייב להיות לו סוף. חייב להיות גבולות לכל דבר. אז כל עוד שאתה לא תדגים למה אני אחשוב בכלל שיש אפשרות אחרת, אני לא אתייחס לטענה הזאת ברצינות, פשוט מחקו לי את התגובה הזאת. זה התגובה שפשוט עושה סדר בעניינים, הם פשוט מחקו אותה. אני לא אומר שכל האנשים שמשתתפים בקבעת האיסטי, הם לא מחפשים את האמת או משהו כזה. אני פשוט אומר שההנהלה של הערוץ, אין להם מגמה לפרסם את האמת. יש להם מגמה לפרסם תגובות שמשאירות את הבן אדם בספק. אני רוצה להראות לכם שלא אני מחקתי את התגובות. הנה התגובה שלי עדיין מופיעה פה. עכשיו כבר בוקר, אני מאמין שהם כבר הספיקו לקרוא את התגובות שלי. וכאן הגבתי שתי תגובות, אוקיי? אני פשוט הולך לרענן את הדף ונראה האם באופן מפתיע התגובות שלי מחקו או לא. ואתם יכולים לראות, כאן היה לי שתי תגובות, הם מחקו לי תגובה אחת, את התגובה עם התשובה שמסבירה בעצם לעומק, הם מחקו אותה, הם השאירו פה רק את התגובה הזאת, וכאן למטה היה 9 תגובות, עכשיו נשאר רק 7. נלחץ פה לתגובות נוספות, אין תגובות נוספות, הם מחקו את זה, תיארתי לעצמי שזה מה שיקרה, הם פשוט פחדנים, והם, לא יודע, הם לא מחפשים את האמת, הם רק מנסים להכניס אנשים לספק, הם לא מחפשים את האמת. הערוץ הזה ממש ממש לא לטעמי, אם אני אקשיב לו זה רק בשביל לשמוע תשובות של אנשים. התשובה הזאת על העבר שהוא לא אינסופי, היא תשובה שלמדתי אותה פה מהבן אדם הראשון שעלה פה לערוץ, בעונה 5 פרק 14, הבן אדם הראשון דיבר על הוכחה, למה באמת אם העבר הוא נצחי, אתה בחיים לא תגיע להווה. זו תשובה מדהימה, וזהו, מבחינתי הערוץ הזה לא שווה כלום. אז עד כאן להם חברים, נתראה בפעם הבאה, יאללה ביי. אל תשכחו לתת לייק, זה עוזר לאלגוריתם של יוטיוב לפרסם את הסרטונים. דרך חיים, ללמוד מהטבע. בערוץ הזמני שלנו אנחנו מסכים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות, ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. נדבר על קבלה חושית, זוגיות, השקפת עולם, אלוהים, טבע, נפש, נשמה, עומק ושימת לב, מדריכים לחיים ובינתיים גם טכנולוגיה מטורפת שנמצאת בשימוש כיום. למעשה נדבר כאן על כל מה שצריך לדעת בשביל ליצור עתיד טוב ומשמעותי ומעניין יותר. אז אם גם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל עדכון על כל סרטון חדש שיעלה. דרך חיים ללמוד מהטבע, לעתיד טוב יותר. ופתחנו ביוטיוב גם ערוץ בשפה האנגלית עם יותר מקום.